הוא מאוד ישמר את זה. ואין מאושר ממני היום לשמוע שיש שרה שלא צריך להסביר לה את זה. היא מכירה את זה מבית אבא, ואני אומר את זה בדגש ובהרבה מאוד הערכה. וכאשר אנחנו מוצאים אדם כמו ג'רי קלינגר, התורם, שבשנתיים האחרונות אנחנו עוסקים יחד איתו בעיקשות, בתמידות, לשים את הגלעד כאן בירושלים. יושב פה גם חברי הטוב צבי אביב, שהוא חבר הנהלת ההסתדרות הציונית. תודה רבה לכם. כל הכבוד לעמוד נהדרות לנושא הזה, אז זו הזדמנות מאוד טובה. חשוב לי שהעשייה שלנו תמיד תהיה ממקום של טוב, של בעד, של ציונות, של אהבת המדינה, של סולידריות, של רעות, ושנדע לעשות את זה מבלי...